שלום לכולם. ענייני יום הכיפורים. התפילה המרכזית ביום כיפור, לפחות ככה בתודעה הציבורית, היא תפילת כל נדרי. רואים את זה אפילו במספר אנשים שבאים לבית הכנסת, התכנסות ברוב עם, הרבה אנשים שלא באים בכל השנה, אלא רק ביום הכיפורים, ובפרט בתפילת כל נדרי. כולם מכירים את זה, אני חושב, אבל כשמתבוננים על זה, בעצם זה לא כל כך מובן. אפילו קצת מפתיע, שהרי מה בדיוק הערך של תפילת כל נדרי? מה המשקל של תפילת כל נדרי? מי שקצת לומד את הגמרות, אז יודע שהמשקל ההלכתי של תפילת כל נדרי הוא מאוד מאוד מוגבל, כיוון שקודם כל התרת תדרים כבר עשינו בערב ראש השנה, למה צריך לעשות עוד פעם? שבוע וחצי אחרי. שנית, התרת תדרים ככה עושים? התרת תדרים צריך לפני שלושה, התרת תדרים צריך לפרוט את הנדר גם לכתחילה, ועוד כמה וכמה סייגים שהראשונים כבר, רבנו תם במיוחד, מאוד התפלאו על כל נדרי. ברחמת כל הקושיות האלו ועוד אחרות, רבנו תם החליט באופן קיצוני, אני חושב, פשוט לשנות את הנוסח של כל נדרי, ולא יתייחס אליו כאל התרת תדרים, הוא אומר, זה לא יכול לתפוס כהתרת תדרים. לכן, מה שהוא שינה, הוא פשוט מחק את המשפט שאומר ביום כיפורים שעבר עד יום כיפורים זה. ובעצם במקום זה הכניס ביום כיפורים זה עד יום כיפורים הבא עלינו לטובה. ואז במקום התרת נדרים למפרע, זה סוג של קבלה לעתיד, שגם לה יש גדרים הלכתיים, וזה גם לא נכנס חלק, אבל זה יכול להיות אולי יותר טוב מאשר התרת נדרים קלאסית לעבר. כל זה כאמור מחמת הקושיות שלנו רבנו תם על מעמד הזה כאתרת תדרים. אבל רוב הראשונים חלקו על רבנו תם ואמרו שקודם כל אי אפשר ככה שנות גרסה, עם כל הכבוד, זה מנהג עתיק יומין עוד הרבה לפני רבנו תם, וככה לא מוחקים אותו. הם גם ישבו באופן נקודתי כל אחת מהקושיות של רבנו תם. הצורך בשלושה למשל, הם אמרו שבשביל זה יש על הבימה, ליד החזן, שניים שמחזיקים ספר תורה ככה, זה יוצר כעין בית דין. עבור תשובות נקודתיות על כל אחת מהשאלות הנקודתיות של רבנו תם. אבל מעבר לדיון ההלכתי, זה רק מחזק את השאלה של התחושה שדיברתי עליה בהתחלה. הפער העצום בין המשקל הציבורי של תפילת כל נדרי לבין המשקל ההלכתי, גם לפי הראשונים האחרים שהסתדרו עם קושיות רבנו תם, המשקל ההלכתי הוא מאוד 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 קטן של תפילת כל נדרי, וקשה להלום את הפער הזה, לא כך מובן מאיפה בא המשקל הציבורי של התרת הנדרים בערב יום כיפור. אם אפשר להציע כיוון, לפחות כיוון, אם גם לא תשובה מלאה לעניין הזה, לפחות כיוון שבליבי ככה כמה שנים מנקר בעניין הזה, אני ארצה להציע אותו. כל אחד יחשוב ויעשה איתו מה שהוא חושב. בהתרת תדרים יש עיקרון מאוד מיוחד ולא רגיל. אדם שבא לפני רב, לפני בית דין, להתיר נדר, לא מספיק שהוא אומר, הנדר שנדרתי עכשיו לא מתאים לי, קשה לי, אני רואה שאני לא עומד בו. זה לא מספיק. גם אם הוא מדבר מהלב ובאמת משכנע שזה נורא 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 מגביל אותו. כך אי אפשר להתיר נדרים. נדר אפשר להתיר רק אם מצליחים לגרום לאדם הנודר להתחרט מעיקרה. זה הדגש שמופיע בגמרא הראשונים. מה זה מעיקרה? כלומר, מצליחים איכשהו להחזיר אותו אחורה בזמן, לרגע שבו הוא נדר את הנדר, ולגרום לו להבין שאז, כאשר הוא נדר, הידע שעמד לרשותו היה מוגבל, הנתונים לא כולם היו חשופים לפניו, לו היה יודע אז שכך וכך, לא היה נודר. ובעצם לגרום לו להבין שמה שהוא ביטא אז, כנדר, ביטא את הרצון שלו, ולכן הדר, בעצם, זה לא הרצון שלו בכלל. הוא לא באמת רצה את הנדר, הוא מתחרט מעיקרה, זה הדגש של מעיקרה. מה שהוא נדר זה באמת סוג של נדר טעות. לו היה אז מקשיב יותר לרצונו היותר עמוק, לא היה נודר. רק כשהוא מצליח להגיע לתובנה הזאת, היא לא כל כך פשוטה להגיע אליה, אבל אם הוא מצליח להגיע אליה, אפשר להתיר לו את הנדר. זה בעצם נקרא התרת תדרים. החרטה מכאן ולהבא לא מעלה ולא מורידה. בעצם כל הרעיון של התרת תדרים הוא עומד על מנגנון מאוד מאוד מיוחד ולא שגרתי.
היכולת כאמור לחזור אחורה בזמן ולחשוף איזשהו רובד עמוק יותר ברצון שלי שלא היה קיים, במודע לפחות, בזמן שנדרתי. עכשיו אני חוזר אחורה לעבר ומגלה שם רבדים חדשים. באיזשהו מקום הרעיון של התרת תדרים קצת מדלג על מושג הזמן. העבר והעתיד איכשהו אתה מבין. אני יכול בהווה, או העבר וההווה ליתר דיוק, אני יכול בהווה לחזור אחורה בזמן ולעקור מהשורש את מה שעשיתי אז, את הנדר שנדרתי אז. כשחושבים על זה, בעצם זה המנגנון במרכאות של רעיון התשובה. כי תשובה זה לא רק לראות עכשיו שמה שעשיתי אז לא טוב לי עכשיו, אלא ביסוד התשובה עומדת התפיסה שהרצון שהביא אותי לחטוא אז הוא לא היה רצון מספיק עמוק, לא היה מספיק אמיתי, לא הייתי יודע אז מה משמעויות לטווח ארוך וכו', לא הייתי עושה את זה. כלומר הרצון שאז התגלה במעשה החטא הוא רצון חלקי, הוא רצון קטן, ואני עכשיו אמור לחזור אחורה בזמן ולחשוף בתוך עצמי רבדים יותר עמוקים שלא היו גלויים בזמן החטא, ועד עכשיו, עד השלב החזרה בתשובה לא הייתי מודע לרבדים האלו. רק עכשיו תהליך התשובה מאפשר לי להתבונן בי יותר עמוק ולגלות רבדים נוספים שלא הייתי מודע אליהם אז. מבחינה הזאת מנגנון התרת הנדרים הוא ממש ממש מקביל לרעיון התשובה. אולי זו הסיבה שאי אפשר להיכנס ליום כיפור בלי טקס התרת נדרים. למרות שפורמלית כבר עשינו בערב ראש השנה, והסיכוי שמאז נדר נדר חדש הוא לא סיכוי גדול. בכל זאת, כיוון שהמודל הזה הוא כל כך מתאים לרעיון התשובה ולבקשת החרטה של יום הכיפורים, אז ככה נכנסים ליום הכיפורים מתוך התרת הנדרים ומתוך מודעות למנגנון שמפעיל את התרת הנדרים, ובעיקר כאמור ליכולת שלי לחזור אחורה בעבר בזמן ולגלות מעצמי רצון עמוק יותר וחזק יותר. נסיים באמת בתפילה שנצליח לגלות בעצמנו רבדים עמוקים ברצון שלנו ולעשות את מה שבאמת באמת אנחנו רוצים. עשה רצונך כרצונו. שנה טובה וגמר חתימה טובה.